אז אתם הבנתם את העניין של עברת המתפרים? כן. סוגרים מתפר בכתף, פותחים אותו במקום אחר. כן. במקרה הזה פתחנו אותו בסיבוב צבא. זאת אומרת שמה שנוצר פה, אני כרגע מדברת רק על הקיבוצים, לא על האופציות אחרות, אוקיי? מה שנוצר פה בעצם זה עודף, שאם אנחנו נעשה קיבוץ ונחזור לגודל המקורי, נקבל פה כמו בדוגמה, אוקיי? כמו בדוגמה, אני מראה גם בסרט איך זה נראה הדוגמה, אנחנו נקבל קיבוצים פה. בסדר? אתם רוצות לראות את הדגם? קיבוצים תשע ארבע, נכון, נכון. עכשיו, תראו, פה החזה קטן, לא יוצאים מספיק קיבוצים, ממש טיפונת. מה אני עושה כדי שיהיו לנו יותר קיבוצים? אני לוקחת חתיכת נייר, תודה. את פותחת את זה, מה? את פותחת. לא. אני לא יכולה לפתוח. ואיך אני יודעת כמה קיבוצים אני צריכה לעשות? זהו, זה תמיד אני אומרת, הדברים האלו, כמו שרבול, נפיחות, צריכים לנסות. זה גם פונקציה של חזה, כמו שהיא אומרת. נכון, אבל תמיד כשאנחנו סומכים רק על המתפר, לא תמיד זה מספיק. עכשיו, קחו בחשבון שזה שאני מוסיפה קיבוצים פה, זה מוסיף גם יותר רוחב כאן. הוא לא יכול להיות מלא קיבוצים ופה צמוד. לא הולך ככה, אז אנחנו מקבלים טיפה כזה יותר רוחב. באופן כללי, אם זזים מפה לפה 4 סנטימטר, אוקיי? אבל זה המקום הנכון כדי לעשות קיבוצים פה מסביב ל... זה בשליש. תראו, זה המרכז. כן. אוקיי? אז מה אני עושה? אני מחליטה שאני רוצה להוסיף עוד 10 סנטימטר לקיבוץ. מפה אני יוצאת 5 סנטימטר. כאילו 5 סנטימטר כפול 2, אוקיי. כן, כי אנחנו אחר כך נגזור את זה על קיפול בד. כן, כן. אני מחברת את זה למותניים, אוקיי? כן, עכשיו אני הולכת לגזור פה, כן? אבל אם את רוצה נגיד ירחיים, עד הירחיים? אם זה חולצה, את יכולה, אין שום בעיה. אנחנו כרגע מדברים על סמלה. אוקיי. אוקיי? אוקיי, אז בעצם מה שקורה, פה הוספתי עוד עודף. אז אני מקבצת גם את העודף הזה, גם את העודף הזה, רק שאני מגיעה לגודל המקורי. הגודל, כי אני הולכת לשים פה צווארון סיני. הגודל שאוסף שם, האורך, זה הרובי של המתפר? תראי, זה וזה, וזה, קיבוץ. אני החלטתי 5 סנטימטר, לא קשור למתפר. זה וזה, זה עודף. זה עודף, הוא לא שווה. אני יכולה להוסיף פה גם 8 סנטימטר. אז מה עושה? כמה עושה? זה לא רלוונטי. 5 סנטימטר, כי ככה בא לי. אוקיי. אני, שוב, אני לא יכולה לדייק, כי אין משהו שאומר לי זה מתאים או לא מתאים. זה יכול להתאים לי, אבל לא לך. נכון, אבל אז בדרך כלל, אבל זה אני... אין, בדרך כלל זה זה. אוקיי, בדרך כלל זה זה. טוב. אבל אם אנחנו רוצים יותר, אין מה לעשות, צריכים לנסות. עכשיו יש לי שאלה, איפה אני פותח? עכשיו, הרי פה אני גזרתי ופתחתי, אז גם את הקו הזה אני גזרת. לא, זה תוספת בד. אבל... לכן אמרתי שזה גודל. זה כן, אבל אמרנו המטרה של ליצור עוד קיבוץ, לא? נכון, אז זה, תראי, מפה לפה, מפה לפה זה סיבוב צוואר שלנו. נכון. זה בנוסף. נכון. שמפריע לי, נכון? גם זה בנוסף. שמפריע לי. אבל זה נותן לי תוספת בד, זה לא נותן לי קיבוץ. ברור שנותן לי. ברגע שאני גוזרת את כל זה, אני צריכה לחזור לגודל הזה.
אז אני מקבצת, מקבצת, עד שאני מקבלת את הגודל מפה לפה ומפה לפה. כל חצאית קיבוצים. ואיך אני כאילו גוזרת את זה עם החתיכה הזאת, כאילו מין... זאת, אנחנו מקפלים את הבד לשתיים, שמים את זה על כיפול בד, גוזרים, נפתח. אני יודעת שמפה לפה נגיד איזה 10 סנטימטר, אני מקבצת כאן, לא מפה, כן? פה, עד שאני מגיעה לסיבוב צבא 10 פלוס 10, 20 סך הכל. וזה אנחנו, עכשיו אני הולכת לגזור את זה, כן. כי החצאית היא לא באה ביחד עם השמלה. אז אנחנו למדנו שסטנדרטי, אנחנו יורדים סנטימטר וחצי. ועם הברווז אני מחברת מ-20 לכאן. זה פעולה שאנחנו עושים כשאנחנו מחברים את החלק העליון לחצאית. שמפרדות. נכון. ובפיול לא קשור לזה. בעצם פה אפשר לסגור את המטפר רגיל אם רוצים שממש יהיה ככה מחויית צמוד, או אם תרצו, גם פה אפשר לעשות טיפה טיפה קיבוץ. איך שבא לכם, זה עניין עיצוב אישי. איך אני עושה את זה כקיבוץ במטפל? את עושה תפר ומקבצת רק באזור הזה. אני כמו פנס כזה. רגע, לא הייתי. לא פנס, קיבוץ. פנס זה פנס, אוקיי? זה פנס. קיבוץ את לוקחת פה, וטיפונת מקבצת, רק שזה מגיע לגודל המותן. מה את אומרת, רמי? אני אומרת, אפשר לסגור מטפר, אבל במקום לסגור מטפר, אפשר את העודף של המטפר, רק לעשות קיבוץ קטן. הרבה פעמים עושים את זה בחזיות של בגדי ים. שפה שמים את השרוך וזה מתכווץ, במקום לעשות מטפר. אוקיי? פה כמובן עשינו מכת בית השחי, והחלק העליון שלנו מוכן. ורגע, עכשיו השיחה. רגע. זה פרק אחד. אוקיי. אני אוהבת לחלק לפרקים. אליזבת הולכת עם שרבולים. את יכולה לקחת את הדגם הזה ולתפור לשרבולים. אוקיי. אוקיי? לא קורה שום דבר אם עכשיו אני הולכת לפתוח את זה רגלן, כי לא משנה כלום. אוקיי? זה, לכן אבל זה פרק אחד. זה לא קשור אם את הולכת עם שרבולים או בלי שרבולים. אוקיי. עכשיו, הדגם שלנו הוא בלי שרבולים ובלי כתפיים. הוא פשוט חתוך מפה עד לפה, כמו רגלן. אתם יודעות מה זה רגלן? אוקיי. אוקיי. עכשיו תראו. אני לוקחת מהקצה, מזיזה את הסרגל... מהקצה של הצוואר. כן, מסקל השתיים. מזיזה את הסרגל עד כשהוא נוגע... לא במכה, בבית השחי. זה כבר לא קיים, כי אנחנו נימקנו את הבית השחי, מבחינתי זה הבית השחי. אוקיי? ו... זה גם לשמלות כולה בכלל? זה לשמלת כולה, תסתכלי. זה עם צווארון. אוקיי? זה בעצם מבטל את הכתף. זה נפגש פה עם הצווארון סיני. אוקיי? הגב גם הוא ככה, זאת אומרת, בלי קיבוצים כמובן, אבל גם חתוך בצורה כזאת. אוקיי? אנחנו כמובן נעשה פה נסגור את הכל, נעשה את העיבוד, אפשר גם לא לעשות עיבוד, אבל פה חייבים לעשות עיבוד, פה אם אנחנו רוצים לעשות עבודת יד בצווארון סיני מבפנים לא צריך עיבוד, אבל פה אנחנו חייבים לעשות עיבוד כדי שהחלק הזה יצא יפה, אוקיי? עכשיו תראו, אני נכנסת למשהו שבדרך כלל אני מדברת עליו כשאנחנו עושים את המחוך רך.
אבל מכיוון שזה, שזה חתוך, ייתן לנו פה עודף. כדי שלא יקרה שיהיה לנו פה עודף, זה לא בשבילך אם את הולכת עם שרבוט, זה רק במקרה של רגלן, אני צריכה לסגור את המטפר פעמיים. מה זה אומר? בשביל הבת שנפתח שם, הסיבים נפתחים שם? מה נפתחים? מה נפתח שם, הסיבים? כאילו, למה יש שם כאילו עוד אספר? כי פה הגזרת מטפרים היא בנויה שיהיה לנו פה קצת עודף כדי שנוכל לזוז. זה לא בגד גוף. ואומן. אז זה יכול לעמוד פה. לפעמים זה קורה בחולצות שהן לא תפורות טוב, ועדיין כששמים אותן... אבל זה בסדר, גם אצלי יש עודף. כי אני רוצה לזוז. אני לא רוצה שהחולצה תהיה לי ככה, ואני ארגיש שאני עושה ככה עם הידיים שזה מושך, שאני עושה ככה שזה מושך. לא, אני רוצה נוחות. כולם רוצים, במיוחד אם זה היה ג'קט עוד יותר. אז לכן הגזרת מטפרים היא מתוכננת כבר עם רכות, אני קוראת לזה, עם עודף בד, אבל במקרה כזה העודף הוא לא יהיה יפה, כי פה זה יעמוד ככה, פה בחיתוך זה יעמוד באוויר, וזה לא יפה, אוקיי? אז מה שאני עושה, אני סוגרת את המטפר פעמיים, כן. ככה. רגע, על איזה מטפר את מדברת עכשיו? כתף. אבל סגרנו אותו בהתחלה, לא? בסדר, עכשיו אני עושה שינויים. אוקיי. כי לא יכולה הכל בהתחלה להסביר לך. אוקיי. אני מסבירה לך עכשיו, אוקיי. גם כי אני צריכה להתאים את הדגם גם למי שלא הולך אוקיי. בלי שרבולים. רגע, גם אם זה... לא, לייקרו ולא רואים. איך, את יכולה לחזור רגע שאת מדביקה איך את עושה את הסגירה פעמיים? תראי, אנחנו סוגרים סימן על סימן, נכון? כן. עכשיו, הסימן הזה, הוא הולך פנימה. זה הנקודה של הכיפול. Okay. יותר קל, אני יכולה לעשות דבר כזה, כדי שיהיה לך okay. יותר הגיוני. אנחנו מודדים כמה יש לנו מפה לפה, אוקיי? 2.5 סנטימטר. אני יוצאת החוצה. 2.5 סנטימטר. אוקיי? ואז אני מביאה את הקו הזה לפה. וסוגר. מתקן את הקו. וכמובן גם הפתיחה כאן תהיה יותר גדולה. ואז אתם רואות? למה? למה? כי סגרתי יותר פעם. כי זה משך את זה. אז קודם עושים את הפעולה הזו. כן. אם כבר מראש, אם כבר מראש אנחנו יודעים שעושים את החיתוך רגלן, אז אנחנו קודם כל עושים סגירה פעמיים, אחר כך בודקים אם אנחנו רוצים עוד בד לקיבוצים. אבל כדי להסביר לכם איך עושים גם עם שרבול וגם בלי שרבול, תחייבת לעשות. אז שאני רוצה לתפור רגלן, אני קודם עושה את הסגירה הזו פעמיים, ואז עושה את התוספת, נכון? נכון. ואז עכשיו אני כמובן מציירת מחדש את הרגלן. למה אתם אומרים זה רגלן? רגלן. רגלן. אני לא המצאתי את המילים. זה לא קשור. רגל. יכול להיות שזה בא ממשהו בצרפתית או באנגלית, לא באיטלקית. אוקיי. זה הרגלן חדש שלנו. עכשיו אני גוזרת את החלק העליון. אתם יודעות למה אנחנו מנמיכים. כדי לתת את ההרגשה שהמותן לא עולה למעלה, כי המותניים בצד תמיד הן יותר גבוהות מהמותניים קדימה. בגלל הבטן. אז זה בגלל הבטן, משהו אשליה אופטית. אוקיי? אז לכן אנחנו מנמיכים פה ממוצע 1.5 סנטימטר, ואז אנחנו מקבלים מותניים טיפה עגולות, ואז נותן לנו אורך לגוף, במקום לקצר אותו. את זה אני עושה פעולה. אוקיי? עכשיו אני גוזרת את החלק העליון כי הוא מוכן.
אני מראה לכם את החצאית עם דרפש איך עושים, ואחר כך כעיקרון הצברון פה הוא רצועה. זה רצועה. הצברון סיני פה. אז זאת רצועה שהגודל, האורך שלה היא מפה לפה ומפה לפה, שזה סיבוב צוואר אמיתי, וסיבוב צוואר אחורי. אוקיי? זה משהו כמו ממוצע 38 סנטימטר, 19 ו-19, 17 ו-16, תלוי מאיזה מידה, כי מידה למידה זה גודל או זה נהיה יותר קטן. עושים רצועה. עכשיו, מי שרוצה לשים קרסים, זה מספיק. מי שרוצה לעשות כפתור, מוסיפים עוד 2 סנטימטר, 3 סנטימטר לכפתור. גובה. תראו, לפחות 3 סנטימטר זה הכי מתאים. יש גם כאלו שרוצים, חולמים על צווארון סיני גבוה. חבר'ה, לא לכולם יש צוואר גבוה. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שתי דברים. אחד, שהצווארון מגיע לכאן. אוקיי? אז מסקאלה אחד אנחנו באמת מודדים עד איפה. הצווארון מגיע גם לאוזן, אז מסקאלה 2 גם צריכים לבדוק כמה לעלות. כי אם אנחנו נעלה 10 סנטימטר, למעט מאוד אנשים יתים. היום הוא קורא, אפשר לעלות. אז לכן, מינימום בגלל התפרים, הבדים שנכנסים בתוך התפר, זה 3 סנטימטר. מודדים מסקאלה 1? כן, כי זה פה. כשאני אומרת סקאלה 1 זה מקווה, זה פה שפה יש לך את החור. כן, אז מפה כמה זה מתאים לעלות. מינימום בגלל התפרים ובדים שנכנסים פנימה, אנחנו עושים לפחות 3 סנטימטר. כולל תוספת תפר? לא מדברת על תוספת תפר. לא מדבר. תראו, הדגם הזה אפשר גם לעשות אותו קדימה רגלן, אחורה, פתוח לגמרי. כי הוא מחזיק את כל החלק הזה. אם אין בעיה של חזייה, אז אפשר גם לעשות את זה ככה. אז עושים אותו דבר? מאחורה את עושה אותו דבר. כאילו מה שמחזיק? מאחורה, תראי, כל מיני עיצובים. כפתור, כל הגב פתוח, רוסן רק בחצאית. כל הגב כפתורים. הכל כפתורים, רוסן עד למעלה. זה מעצבן לעשות את זה. לפי הדמיון שלכם. אוקיי, אז חלק עליון סיימנו. אני גוזרת את החלק עליון. עכשיו יש לי שאלה. אני עושה בוויז'ן שלי, כולסה שלא מורמל. אפשר לחבר ככה גם מפלט חצאית, נכון? למטה במקום. אוקיי. זה המתפר האוריגינלי. מפה ציירתי קו. עדיף שיהיה בעלייה, לא חשוב בדיוק כמה, אבל עדיף שיהיה בעלייה. בקו הזה, במתפר הזה, ירדתי 5 סנטימטר, וגם בעלייה עשיתי קו. המטרה היא להעביר את המתפר הזה לפה, ולהעביר את המתפר הזה לכאן. והם ייתנו לנו או 2 כפלים, או קיבוצים בצד הזה, שהקיבוצים מתחילים כאן, או הכפלים מתחילים כאן, ולאט לאט נעלמים. פה זה יהיה לגמרי, לגמרי חלק. אוקיי, אני גוזרת צד אחד של המטבח. פותחת פה. גוזרת כאן. וסוגרת את המטפח. אם לא תגיעו עד השפיץ, זה לא נסגר. תקף אני זזה. אוקיי.
כן, היום טוב, רוני. השתנה מזה גביר. אוקיי, אתם רואות מה קרה? סגרתי פה, נפתח כאן. זה הופך להיות או כפל או קיבוץ, שוב, מה שאתם בוחרות. אותו דבר אני עושה עם המטפר הזה. אני גוזרת. לא מעלימים, מעבירים. זה שונה. לא מבטלת אותו. זה לא נקרא לבטל, נקרא להעביר. אבל לא העברת אותו. בטח, העברת אותו מפה לפה. אבל הוא לא מטפר. זה לא משנה, זה עדיין מטפר. גם אם את עושה קיבוץ וגם את עושה כפל, זה עדיין העברת את המטפר. כשנלמד על עמת מטפרים, תביני מה זה להעלים את המטפר. הוא לא עובר לשום מקום. אז הוא הופך להיות קיבוץ או כפל. נכון. לא מטפר, זה מה שבלבל אותי, זה. אבל עדיין הבנתי מטפר. כן, השאלה מה ששאלתי, לא הבנתי איך את יכולה להשאיר אותו כמטפר, כאילו בצד. את לא יכולה להשאיר אותו כמטפר, זה מה שלא הבנתי, זה מה שלא הבנתי. הבנתי כמטפר, במקרה הזה הוא מקבל צורה אחרת של מטפר. אבל מה זה ייתן לך? זה תסתכלי איך זה לא מטפר. אה, לא, לא מתאים. עכשיו את מתקנת את כאן. שנייה. סבלנות. טוב. עכשיו תראו, אם זה קיבוץ, אוקיי, אני מחברת, עדיין לא סיימתי, כן, אבל רק על הקטע הזה. אם זה קיבוץ, אני מחברת את החלקים, מקבצת, אבל אם זה כפלים, הכפל הזה קצת גדול מדי. קצת עמוק מדי, כי הרי אני מקפלת ככה ועמוק. אז אני יכולה לחלק לשתי כפלים. זאת אומרת... את לא יכולה עכשיו לשחק עם קו הצד איך שאת רוצה? מה? בצד, את לא יכולה... פה אני לא יכולה להזיז את זה, הוא נותן לי. אני לא יכולה לעשות שום דבר חוץ ממה שאני עושה כרגע. אני עושה עוד קו. מתחתיו, אני מתחילה מאותו מקום, כן? תכף אני לא יכולה. לא משנה? פה אפס, ופה שתיים, שלושה סנטימטר. חוד 05 פה? חוד 05, זה היה טיפורון? חודים. אוקיי, תראו. עכשיו, אתם רואות? יצאו לי שתי כפלים. כן. חשוב שהגודל הזה יהיה שווה לגודל הזה. אוקיי? שהם יהיו באותו מרחק. ומה עם האום למעלה? הוא נשאר שם, הוא בסדר. גם אם הוא טיפה יותר גדול, לא מפריע. זה בסדר גמור. זה היה גדול מדי. שנייה, אני אשתדל את זה. אוקיי. בוא נגיד שלא מספיק לי. אני רוצה לרדת. תזכרו. קיבוצים או כפלים מתוחים שלא נופלים כמו בילון, אוקיי? אם הם עוברים יריחיים ב' הם לא יהיו מתוחים.
הרי כדי להיות מתוחים, הם צריכים להיות מתוחים על הגוף שלנו. והחצאית מתחת ליריחיים ב' היא כבר לא צמודה. ואז זה נופל כמו וילון. זהו, אז זה עדיף לא לעבור את היריחיים ב'. ועכשיו את זה את לא... עכשיו אני גם פותחת. רגע, זה קו הגבול מה שעכשיו סרטטת? זה עוד קו. אבל למה לא יצאת מאותה נקודה? למה מאותה נקודה? עכשיו יש לי... אני באה לכאן. אני רוצה שיהיה לי פה גם קו שמגיע, שימות פה. למה לא מאיפה שהחמש שעדת? כי אין צורך. יש לי פה שמשחרר לי את הפתיחה. בערך, ככה, לפי עין. עכשיו, אם זה כפל, זה אני פותחת אותו באותו גודל של זה. מה זה אם זה כפל? אמרנו שפה. כפל, כפלים. אפשר לעשות או כפלים או קיבוצים. וזה קו יריחיים ב' מה שסרטטת? זה קו יריחיים ב'. זה קו שאני הולכת לפתוח. לא הבנתי למה אני צריך לפתוח את זה. למה מה? למה אני צריכה להאריך? אין לי צורך. ברגע שיש לי אפשרות... למה אני מגיעה לפה? בגלל המשפר. כי זה נקודה שאני יכולה לפתוח. גם מפה אני יכולה לפתוח. הרי כל מספר, כל פתיחה כזאת, היא צריכה איזשהו סוף. אחרת את לא יכולה לפתוח, אין סיכוי. ותמיד, כשאת עושה את הפתיחה הזאת, גם בקו עולה? תמיד עולה, כי זה נשאר בחוט ישר. פה למטה נשאר בחוט ישר. לא, הקו הזה שעשית מריחיים ב', הוא תמיד יהיה בעלייה. כן, עדיף ככה את מקבלת קו ישר. הוא יפה שבא באלכסון. כן. זהו. זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו, אני גוזרת את זה, ככה שכל זה זה יעלה למעלה. אחרת בגלל כל הסלוטייפ וזה עדיף. כל הזמן את מודדת שזה אותו נכון. זה אמרנו שלמטה. כי זה על חוט ישר. חלק ש... אז איך אני מצליחה לפתוח את הקו ישר של האחרון שפתח? למעלה. אני עובדת על זה. לא, כי אם זה לא, אז אין לך הרבה מקום. את מושכת, כן. עוד אחד שיכול להיות כפל או כל זה פשוט קיבוץ. אם אני רוצה לפתוח יותר, אז פשוט מזזה את זה למעלה. תראי, לכפלים לא כדאי, לקיבוצים כן, את יכולה. רק את זה את יכולה. כל היתר זה נשאר אותו דבר. אני לא מבינה מה ההבדל בין הכפל והקיבוץ. אוקיי, כפל. מסתכלי. אני לוקחת את זה. רגע, מאמי, תני לה להסביר. זה קיבוץ. תני לה להסביר, מאמי, אני רוצה לראות מה היא אומרת. אוקיי? זה כפל. זה כפל. אוקיי. אוקיי? קיבוץ, אני עושה תפר,
מקבצת, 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 עד שאני מגיעה, כמו שאמרנו פה בצבא, לגודל. זה פלוס זה פלוס זה פלוס זה, זה עודף, נכון? אני מקבצת כשאת כל מתקרב בחזרה. בתוך הרי התפן? מה אנחנו עושים בתוך הקיבוץ? בתוך הקיבוץ אנחנו מצמצמים את הגודל. כרגע, מפה לפה, כולל זה, תגיד, יש לי 40 סנטימטר. אבל המקורי זה הגודל שלו, נכון? עכשיו, אם אני מקבצת את זה, אני מגיעה לגודל הזה. כן, ברור, זה ברור לי. השאלה איך אני תופרת את זה, כאילו איך זה נראה נגיד על הבד. עם הגב. אגב, אין לו קיבוצים. ברגע שאת תופסת את זה לגב, התפר עוצר את הרגע. אוקיי, אז אני, באופן, אני עושה את זה לבד. זאת אומרת, לפי שזה יהיה שווה בשווה, על התפר. בטח. עם הסיכות. הכל את עושה לבד. לא, אבל הכפל זה כשאת מכניסה את הבד בעצם פנימה, ואת מכפלת את זה. גם את עושה את זה לבד. את מכניסה את זה פנימה, ואז הדוף, העודף נכנס פנימה. העודף, שתי, או אני מקבצת, או אני מקפלת. וחזרתי לגודל המקורי. וזה נשאר בפנים, בתור כפל. כן, אוקיי, איך זה נראה? אני יכולה להוסיף משהו לזה יעזור לה? תעשי, תקשיבי, תעשי שתי גזרות. תעשי שתי גזרות. גם בתור חצאי, תותן בלי שום קשר לשמלה. אחד, נעשה קיבוץ, והשנייה נעשה כפל. אוקיי? את עושה גב רגיל לגמרי, מוכסן עם מתפרים, לגמרי רגיל. קדימה, אחד נעשה כפלים, והשני נעשה קיבוצים. אוקיי. בכל מקרה זה חצאית צמודה. בכפל יש פשוט כפר? אין כפר, אין שום כפר. לא, לא, אבל היא לא הבינה איך עושים את הטכניקה, אני אסביר לך, תסתכלי רגע, אליזבת. אולי, למה היא חולה עם גורלות איתך? אני אשגיע אותך עם השרבולים. לא, את לא תשגיע אותי, להפך, אני שמחה, כי אז אני מסבירה על השרבולים. אוקיי, לחצאית הזאת, יש פתח באלכסון, זאת רגל אחד בחוץ ואחד בפנים. המקום שלא צריכים לעבור אותו בדרך כלל, זה היריחיים ב'. ב'? א', מהתחתונים, עם זה שיוצא לך החוצה. 16, מפה. שהבלון פה יצא החוצה. ובדרך כלל עושים יותר למטה. בדרך כלל עושים את זה יותר למטה. סליחה, פספסתי, לא הייתי מרוכזת, פספסתי את מה שאמרת עכשיו. אמרתי, הפתח בדרך כלל לא עוברת מעל יריחיים ב'. לא עולה. מעל יריחיים ב'. כן, אחרת זה יהיה מוגזם. אבל בדרך כלל עושים את זה קצת יותר למטה, מתחת. נגיד איזה 5-7 סנטימטר מתחת ליריחיים ב'. זה חצאית מידי? זאת חצאית, לא משנה את האורך. אם מיני, את לא יכולה לעשות את זה. מידי. צריך להיות באורך שיראו את הפתח, כי אם זה קצר מדי, אין לך מה, מה ללכת באלכסון. כן, כי זה עובר דרך הפוט-פוט, כן? אוקיי, אז מפה את יכולה ללכת בכמה צורות. אני יכולה לעשות את הפתח עד מרכז. אני יכולה לעשות את הפתח מתגלת. כמו במעטפת. עד הצד, נכון, זאת הרעיון של המעטפת. אני אישית ממליצה לעשות אותו דבר קדימה ואחורה, אבל אחורה פתוח מיריחיים ב', זה קצת יותר מדי, לדעתי, אם עושים גם מאחורה. אז עדיף כבר ללכת יותר למטה ולעצור במרכז.